אל תחשבו שהקדוש ברוך הוא באמת צריך 10 מאמרות. אומר התנא באבות, העולם נברא ב10 מאמרות נברא העולם, ולא יכול להיברות במאמר אחד. מה, הקדוש ברוך הוא צריך 10 מאמרות? איזה, הכל. מה אתה? מה אני צריך עכשיו? שיהיה כל מה שאני רוצה, בשנייה נהיה. למה נברא ב10 מאמרות? ליתן שכר טוב לצדיקים, שמקיימים את העולם שנברא ב10 מאמרות. הצדיק, אם הוא יקבל שכר על עולם שנברא רק במאמר אחד, מה? קיימת עולם שנברא במאמר אחד. אתה קיימת עולם שנברא ב10 מאמרות. וואו. ועוד, ליתן, להיפרע מן הרשעים, שמאבדים עולם שנברא ב10 מאמרות. בטח אתם זוכרים, מי ששמע את הדיסקים טוב ואת השיעורים, עוד זוכר את מה שאמרתי אז. שואל הגאון מווילנה, תשמעו שאלה. אני מבין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב10 מאמרות כדי לתת לצדיקים שכר שנברא ב10 מאמרות. אבל לבוא לספר לי, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב10 מאמרות כדי להניש את הרשעים? מה? הקדוש ברוך הוא עושה 10 מאמרות כדי... חכה, אני אקרא אותך 10 מאמרות ואתה, אני אקרא לך את הצורה, חכה. אז אם היה מאמר אחד, איזה חרב את העולם של מאמר אחד? 10, אתה נק... מה, הקדוש ברוך הוא חס ושלום מחפש להיפרע מרשעים? בדיוק שלא. שואל את זה שאלה הזאת, רבותיי, שאלה עצומה. כך שואל הגאון מבין רבי אליהו. תקשיבו לתשובה מבהילה. אומר הגר"א, להיפרע מן הרשעים זה לא כמו שאתה מבין. להיפרע מן הרשעים זה שיהיה אפשרות בכלל להיפרע מהם. אומר, תדע לך, אם הם היו מחריבים עולם שנברא במאמר אחד, אין להם תקנה. אין להם תקנה. אתה הרחבת הכל. ברגע שזה נברא ב10 חלקים, אז הוא פגם בחלק זה, חלק זה. אז אפשר להיפרע. שמעתם מה שזה? זאת אומרת שיהיה בכלל אפשרות להיפרע ממישהו שהוא לא יאבד את עולמו. מביא לה לרעיון.